は避けてください。やめろよ。まあやっぱのフォロー、やばいね、長いわ。ってאני בא אליך. גם הם. אתה לא יחיד. שתיים עליך. אחד פה, אחד פה. כן, כן, כן. וואו, וואו, מטורף. הקרדים שלנו ביחד, דרך אגב. קח את חפש להם על מקומות, תעלם להם, שפשף להם בטיפוסים. לקחת את שתי הקאטים? לא. תפס עוד, תפס עוד למעלה. פה תפס שמאלה, אימאלה. הם לא יכולים להגיע למקומות האלה, נכון? לא. לא. איזה מגניב, שמע, אימאלה, מה זה אחי, הם לא יכולים לעשות לך כלום. איזה חזק. מה זה, זה לא חוקי. לא חוקי. איזה מפגר אתה. זה הרפיליפיליטי שלך. לא.